רמת גלעד קמה לפני 18 שנה, אחרי שדוד שלי, גלעד זר, הבן של משה זר שהיה פה סוחר קרקעות בשומרון, הוא הגיע לפה, קנה קרקעות מכל הערבים פה, שילם תשלום מלא, בלי זה. עכשיו העניין שלו היה, אם תרצה אפשר לסדר לך גם איתו רעיון מקיף ומלא. העניין שלו היה, הוא בא עם זה, כאילו בלי נשק, בלי זה, מסע ומתן כמו שצריך, הם מקבלים את כל הכסף, את כל הזה, לפני שהוא אפילו העביר את הקרקעות על שמו. הוא בפעם אחת, אחד הערבים הזמין אותו לאיזושהי עסקה, ליד הבית שלו, הוא הגיע כמובן בלי נשק, בלי שום דבר, כרגיל. הערבי הוציא אקדח, התחיל לירות בו, אחרי כמה כדורים היה לו מעצור, הוציא גרזן, קראת לו חצי מהגרון, הוריד לו. הוא חשב שהוא מת, ברח, סבא שלי הצליח להציל את עצמו, זכה לרכב, בקיצור הצילו אותו. לפני 18 שנה, גלעד זר היה קב"ט שומרון, היה פה בסדר עם כל הערבים, הם היו... לא, בוא נגיד ככה, לא היה לו שום זה. עכשיו, לפני 18 שנה הוא נסע ב-5 בבוקר בחלק מהעבודה לעשות סיור, לעשות זה. עשו לו מערב מחבלים, ירו בו, הוא היה פצוע קשה, לא הצליחו לרצוח אותו. הוא היה פצוע מאוד קשה, היה במצב זה, אחרי 60 יום, אחרי פסח, זה קרה עכשיו בתקופה הזאת. אחרי פסח הוא היה צריך לחזור הוא אמר אני חוזר, כאילו צריך ביטחון פה של התושבים, הערבים משתוללים, צריך להגן פה על התושבים, חזר לעבודה עם תפרים בבטן, עם פצעים של יריות. אחרי 60 יום באותו מקום עשו לו עוד פעם מערב והצליחו לרצוח אותו. אחרי שהוא נרצח, אנשים פה מקרני שומרון, נוער, אמרו אנחנו הפעם חסימת כבישים וזה, זה לא הזה שלנו, אנחנו הולכים, מקימים יישוב. הנקמה שלנו בערבים, המלחמה פה היא על ארץ, המלחמה פה היא על אדמה. הנקמה והתשובה העולמת זה להקים יישובים, זה לבנות פה בתים, זה להתפתח פה, זה הארץ שלנו, זה התשובה העולמת. התשובה העולמת זה לקחת חזרה את הארץ שלנו. הם עלו על קרקעות שמשה זר רכש, אבא של גלעד, רכש כ-20 שנה קודם, 15-20 שנה קודם, רכש ועלו למקום, התיישבו, הקימו יישוב. כל הבלבולי שכל של בלגן עם ערבים זה מעולם לא הגיעו לשם הערבים. הקרקע מעולם לא עובדה על ידי ערבים. הקרקע גם הייתה בתולה, זה לא היה, זה היה כאילו, היה אבנים, היה היה שם, קיצור, לא... אבל זה היה לפני זה בבעלות של פלסטינאים, נכון? 15 שנה קודם סבא שלי קנה את זה, 20 שנה קודם, אל תפוס אותי בשנים, שנים קודם, עשרות שנים קודם, סבא שלי קנה את זה מערבים, שילם את כל הכסף, יש לו את כל הרישום הראשון. אני אגיד לך יותר מזה, הערבים גם אמרו שהם לא התלוננו על הקרקע. מעולם לא היה ערבי כאילו שהתלונן על הקרקע. היחידים שעשו שם בלגן זה שלום עכשיו. מעולם לא היה ערבי שטען בעלות על הקרקע. בגלל שסבא שלי קנה אותה ורכש, ובכסף מלא קנה אותה. אוקיי, רגע. זה סיפור רמת גלעד בעצם. אוקיי, בסדר, בחיזיון שלך. איך שאתה רואה שכל האדמה פה, זה מלחמה על האדמה, בחיזיון שלך, מה יהיה בסוף, מה קורה עם הפלסטינאים? איך הם יהיו תחת שלטון שלך? אני לא יודע. הם יהיו? לא יודע איך. אתה רוצה להעיף אותם? אתה רוצה לזרוק אותם? תראה, אנחנו יהודים דתיים. יש בתורה כללים מאוד ברורים. כללים מאוד ברורים. ולגרים שגרים, לא גרים, למי שגר פה, שהוא לא מעם ישראל, יכול להיות לו החיים הכי טובים שיש. במידה ועומד בכללים. הכללים לא נוקשים דרך אגב. הכללים זה מיסים, הכללים זה אמון. אתה צריך להיות בזה לממשל, כאילו ליהודים שמושלים פה. יש מילואים שצריך לעשות, לא זוכר בדיוק את כל הפרטים, אבל הפרטים לא מאוד נוקשים. והם יחיו פה בחיים הכי טובים. אז זה אותו דבר כמו היהודים מתחת האסלאם. זה אותו דבר. לא. למה? זה בדיוק אותו דבר. לא נכון. היה ג'יזיה והיה אותו דבר. תפתח את האסלאם ומה העניין שלהם שם? תסתכל את... כן, היהודים מתחת האסלאם, הם צריכים לשלם מיסים, הם צריכים... להמיר את דתם. אצלנו לא. אוקיי. הפוך, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא מסכימים להם גם להמיר את דתם.
נכון, נכון. יפה אין מאוד. בזה יפה ביהדות, אין דבר כזה. יפה מאוד. אוקיי. אז זה בדיוק, אתה מבין שאין קשר? לא, אבל לא, אין קשר. הם מכבדים את היהודי, כאילו לא, הם אומרים... לא, ממש לא. אסלאם, אז לא, אז תתעמק יותר, תראה, ממש לא. ממש לא. אנחנו אין לנו שום עניין, אנחנו לא רוצים שהם יתגיירו. אין לנו עניין שהם יתגיירו. זה בטוח, אבל גם בצד השני... יש פה כללים ברורים. יעמדו בכללים, הארץ זה הארץ שלנו, אנחנו המושלים פה, אנחנו השולטים פה. אוקיי, אבל מה קורה איתם? אמרתי, הכללים הם כללים ברורים. יהיה להם חיים הכי טובים פה. שאם אנחנו נלך לפי... תראה, התורה לא סתם החזיקה מעמד אלפי שנים. זה דבר אמיתי ודבר זה. אם ילכו לפי הכללים של התורה, יהיה פה טוב לכולם. גם לערבים שיהיו פה, במידה והם באמת יעמדו בדברים. ואז זה אומר, אתה יודע, מצד שני גם שהם פה, הם יפסיקו לרצוח, הם יפסיקו לאנוס פה בנות, הם יפסיקו כל רכב שעובר בכביש, אם אתה תסתובב קצת, תיכנס, יש קבוצה בפייסבוק שנקראת עדכוני יוש. כל יום 10-15 פעם אבנים בכבישים. כל יום חוסמים זה פה, זורקים אבנים על זה, נרצחו פה אנשים על זה, כל יום, יש לך כל הזמן. אין לך... עכשיו, כשעומדים בכללים וכשעומדים לפי מה שהקדוש ברוך הוא הורה לנו מראש, אז החיים יהיו טובים הרבה יותר לשתי הצדדים. Please donate to the program. Come here, come film with me if you want. Just contact me. It'd be great to see you, to meet you. We could rent cars, go to visit Palestinians, Israelis, subscribe to the channel. Do anything you can to help support this really important project.